אני חושב, מה היה רוצה יעקב שאני אומר עכשיו? אני חושב שהיה רוצה שאני אתנגד לכל מה שאמרו אחרים, וזה מה שאני הולך לעשות. אוקיי, ברוחו שלו. קודם כל אני רוצה להתנגד לו, שנית אני רוצה להתנגד למורי ורבי, אהרון ברק, שיושב פה מולי על המסך, ממש בקרוב. אני אתחיל עם הדברים של הנשיא ברק, אני חושב ש... וזה מתקשר לדבריך, אהרון, לסוף דבריך. אני חושב שהרעיון שאפשר להגביל את כוחה של הכנסת באמצעות נורמה כלשהי, הוא רעיון שמבהיר את חוסר היכולת שלנו להבין את החשיבות של היכולת לחיות חיים פוליטיים מלאים, גם אם הם לא קשרים. ברור שאני רוצה מדינה יהודית, ברור שאני רוצה מדינה דמוקרטית, וברור שהדבר הזה הוא ליבת הקיום שלי כאן. האם ניתן לקיים את המדינה היהודית דמוקרטית על כידונים של הכרעה של בית משפט, מקום שהעם איננו רוצה בכך? האם זה ריאלי? מה התועלת באמירה שכזאת? התוצאה של האמירה שכזאת היא שגם מגילת העצמאות עצמה הופכת להיות חלק מהמחלוקת. מה שכרגע הוא טקסט מכונן שכולנו מסכימים לו, אפשר להתווכח על הפרשנות שלו, אבל כולנו מסכימים לו, ברגע שזה יהיה הבסיס ליצירת נורמות שמכוחן הסמכות של הכנסת כגוף מכונן תוגבל, המגילה עצמה תהיה תחת התקפה. האם זה יפתור את הבעיה? אם הכנסת רוצה שהמדינה הזאת לא תהיה יהודית או לא תהיה דמוקרטית, האם ניתן יהיה באמצעות בית משפט שמיישם מגילת עצמאות למנוע זאת? רבותיי, זה בלתי אפשרי, זה גם אני חושב לא נכון תרבותית. צריכים לשאול את עצמנו למה העובדות כרגע הם בישראל של היום, שכשני שלישים מהאזרחים כולם אינם מרוצים מהאיזון כפי שהם רואים מול עיניהם בין יהודית ודמוקרטית. רבים רוצים יותר דמוקרטית ממה שיש, רבים פחות, אבל רבים רוצים שתהיה יותר יהודית ממה שיש היום. זה האתגר. איך משנים את העמדה הנפשית והפוליטית של הציבור הישראלי היום כלפי הצימוד הזה שאני שוב חוזר ואומר, הוא תמונת חיי האישית. הוא הדבר שבשבילו אני פה. הוא הנפקא מינה מבחינתי, הוא החשיבות המרכזית מבחינתי של להיותי אזרח ישראלי. אבל האם להטות משפטי יציל את העניין הזה? לא, הוא יחריב את מגילת העצמאות. ואני גם רוצה לחלוק על יעקב ויינרוט. מה המשמעות של העמדה הנפשית, אני לא רוצה להתמנות לעליון, כי אינני יכול לפסוק בניגוד למה שאני חושב שהוא נכון ומחייב אותי מכתרות דתית. מה המשמעות התרבותית, החינוכית והדתית של אמירה כזאת? זו הסתייגות מהריבונות. אפשר להיות חייל בפרדס חנה. הרבה יותר מסוכן, הרבה יותר מחייב להיות חייל בבית המשפט העליון. אז איך אפשר להיות כל כך מרכזי בחיים המשפטיים? באמת להיות אייקון, להיות מורה דרך, להדגים לציבור חרדי, כמעט האדם היחידי שיש היום בחרדיות הישראלית, היום הוא כבר לא נמצא, אבל כאידאה, האדם היחידי בציבוריות החרדית שהוא רול מודל לחרדים, מחוץ לעולם החרדי, אין כמעט עוד אחד. מדהים. אז זה אחריות עצומה. ואז להסתייג, ולומר, אינני משחק את המשחק איתכם בבית המשפט העליון, אז איך אתה משחק את המשחק במקום אחר? אני חושב שזו שאלה נוקבת, ואני רוצה לסיים, אני באמת מתכוון, אתם מבינים שזה הכל הערות שוליים. המשמעות של מה שאני אומר עכשיו הוא, ואני מדבר עכשיו כאדם דתי, שמחויב להלכה במלוא נימיו, האחריות של אנשי ההלכה היום, ומי לנו כיעקב ויינרוט אחד שכזה, המחויבות שלנו היא להתמודד באמצעים הלכתיים עם הריבונות והמשמעויות שלה. ואת זה פוסקי הדור אינם עושים. עכשיו שנת שמיטה, יוק. עוד מעט יגיעו רפורמות על גיור, יוק. התמודדות עם השאלות שהריבונות מציפה אל ההלכה אינן מקבלות מענה הלכתי, והיחס לבתי המשפט, והיום החרדים פחות מ10% מחזיקים בעמדה של אמון כלפי בית המשפט העליון, פחות מ10%, למעשה פחות מ5% בחלק מהסקרים. מה המשמעות של זה עבורנו? אז איך אפשר לומר, אני לא אלך לבית המשפט העליון?
אז עשיתי ליעקב עכשיו את מה שהוא היה שמח שאני עושה לו. אני מקווה שזה מוארך בצורה כזאת. אני שואל את עצמי עד כמה אנחנו, בוא נעזוב את יעקב, הוא לא פה, אני שואל את עצמי עד כמה הציבור הדתי על כל רבניו, החרדיים והציונים דתיים, מוכנים לומר על בית המשפט שלי, שלך, שהוא לא ערכאות של גויים. תבינו לי אותם הנה. ציונות דתית, לא רק חרדים. ברגע שאמרנו שזה ערכאות של גויים, פסלנו את הלגיטימיות. זה אתגר דתי, מעבר לאתגר דמוקרטי כמובן. האתגר הדתי הזה לא מטופל, והחלחול של הדברים הללו בדרכים מגוונות גורם לכך שיש לנו קושי להחזיק בדעת הקהל את הצימוד הכל כך חשוב הזה של יהודית ודמוקרטית. אז אני רוצה לסיים ולומר, זה אתגר דתי לעלות ארצה, לכונן ריבונות ולחיות בתוך ההלכה. תודה רבה לכם וערב טוב.